הרבה פעמים יש זוג שנפגש, ואז כשאיפשהו הקשר מתקדם, פתאום מתחילים לגלות פערים בנקודות כאילו הכי מאתגרות של החיים. סתם נניח דוגמה, את מאוד קשה לך עם ביקורת, והוא עושה ביקורתי. אם נלך למקום יותר עמוק, את עם נגיד חרדת נטישה, והוא כזה עם נטייה ורצון לברוח וכזה כל הזמן להיות לבד. זה יכול להיות גם בדברים יותר פשוטים, את ממש קשה לך עם בלגן והוא מבולגן. מיליון דוגמאות בהרבה רבדים. עכשיו, מה העניין? העניין שהרבה פעמים המחשבה האוטומטית תהיה, טוב, אז זה לא מתאים, אז בואי ניפרד. כאילו, אני לא באמת יכולה לחיות עם פער כזה, אני לא יכולה לחיות עם קושי כזה. כאילו מרגישים שזה כל מיני דווקא כאלה. עכשיו, אם הקשר הזה הוא התחלתי, הוא הרגע התחיל, אז לפעמים באמת, טוב, זה לא נורא, אז ניפרד, זה לא הרגשה של כזה הפסד. עכשיו, אני חושבת שבאופן כללי, בדרך כלל, הפתאומים האלה, הדווקאים האלה, הם לא יעלו בקשר שהוא בשלבים התחלתיים, הם דווקא כן יעלו בקשר מתקדם, וזה לא קורה סתם, עוד שנייה נבין מה קורה שם ומה כדאי לעשות גם בסיטואציה הזאת. אז הרבה פעמים התחושה האוטומטית היא, טוב, יש כאן פער מאוד גדול שקשה לי להכיל ויותר מדי מציף ומכאיב, אז עם כל הצער והכאב על כל הטוב שיש כאן, אנחנו לא נמשיך בקשר הזה. עכשיו, לפעמים יכול להיות שזה גם באמת כן ההחלטה הנכונה, יכול להיות שזה באמת לא מתאים, יכול להיות שזה איזשהו אתגר שכרגע הוא גדול עליי, אז אני לא אבחר להיכנס אליו. אבל בואו רגע ננסה להסתכל באיזושהי התבוננות קצת מחודשת, קצת מעמיקה על הסיטואציה הזאת. עכשיו, מה שחשוב כאן להבין זה שהסיטואציות האלה של הדווקא, הן ממש לא קורות סתם. זאת אומרת, לא סתם לך קשה עם ביקורת, והגיע לחיים שלך בנגן ביקורתי. זאת אומרת, הוא לא הגיע לחיים שלך, את זימנת אותו. כמה שזה נשמע לפעמים מוזר או תמוה, למה שאני ארצה באופן מודע, אני לא ארצה מישהו שיכאיב לי, נכון, באופן מודע אנחנו לא רוצים מישהו שיכאיב לנו, אבל באופן לא מודע אנחנו רוצים מישהו שיכאיב לנו. למה אנחנו רוצים את זה? זה לא מקום מזוכיסטי, זה לא מקום מזוי, זה לא מקום מנותק מעצמי, הפוך. זה מקום הכי מחובר לעצמי. זה מקום שמבין שבתוך הלב שלי יש איזשהו כאב, יש איזשהו זיכרון ישן, אם זה של חרדת נטישה, אם זה של בדידות, אם זה של חוויה של דחייה, אם זה של כל כאב אחר שיכול להיות עלי אדמות. והכאב הזה, מה הוא מבקש ממני כל החיים? הוא מבקש ממני ריפוי. הוא מתחנן אליי לריפוי. לא תמיד אנחנו נשמע אותו. והזוגיות מבחינתו, מבחינת הכאב שלי, מבחינת איך שהשם מנהיג את העולם, זה ההזדמנות הכי חזקה, הכי עוצמתית, הכי משמעותית לריפוי ולתיקון של הנפש שלנו, של הלב שלנו, ברמות הכי עמוקות, שחלקה אנחנו מבינים וחלקם הם מסתרים מאיתנו, ונדבר על משהו כן בהישג ידינו. אז כן, אם יש בתוכי איזשהו כאב כזה שמבקש ריפוי, איך הריפוי יקרה? דבר ראשון, אני צריכה לפגוש את הכאב, אני צריכה להציף את הכאב, ובזה שלי יש איזושהי נקודה רגישה, ואני בקשר משמעותי עם מישהו, שמשהו בצורת התנהלות שלו מציף את הנקודה הרגישה הזאת, מכאיב לנקודה הרגישה הזאת, זאת ההזדמנות של הנקודה הזאת, של הכאב הזה, להתרפא. אז אנחנו יכולים לבחור להסתכל על המציאות בצורה כזאת, שהמקום המאתגר הזה, האתגר הזה, הוא הזדמנות לריפוי, הוא הזדמנות לצמיחה. כי הוא באמת כזה. זאת אומרת, אפשר להסתכל על זה כי, טוב, נגיד, הרוב טוב לי בקשר, אז בוא נבלע את הצפרדע הזה, למרות שקשה לי. שם באמת הפסדנו בגדול, שם נחיה מתוך חיים של פשרה ושל איזושהי התנגדות עצמית כזאת, ובכלל צפרדעים זה לא קשר, אני ממש לא בעד לבלוע צפרדעים. אם את מרגישה שאת מכוונת לבלוע צפרדע, אז אני ממליצה ממש לעצור ולהגיד, שנייה, משהו פה לא באמת עובד ישר, בוא נבין כאילו מה גורם להרגיש ולחיות ככה. אבל העניין הוא שזה לא צפרדע, וזה אפילו לא חיסרון, אלא הפוך. יש כאן הזדמנות לריפוי. ואם נבחר בהזדמנות הזאת, נבחר לנצל אותה, נבחר לזהות אותה, אז החיים שלנו קודם כל ברמה האישית ילכו ויעלו, ילכו וישתפרו, החיבור שלנו לעצמנו ילך ויעשה משהו חזק יותר ומכוון יותר ועוצמתי יותר. עכשיו לצורך העניין, אם את עכשיו בקשר, זה גם לא משנה מה יקרה בסוף, את לא יודעת עכשיו מה יהיה בסוף, וזה גם לא משנה. עצם זה שכרגע יש סיטואציה, אתם עדיין נגיד בספק, אבל יש סיטואציה
של אי נעימות, שהוא מציף לך משהו, שהצורה שבה הוא מדבר פוגעת בך, יש גם מקום לשתף, כן, ולהסביר מה חשוב לך ואיך נעים לך שמדברים, וזה חשוב מאוד, אבל זה לא הנושא שלנו כרגע, וגם בעיניי זה השלב השני. השלב הראשון זה קודם כל להבין מה עכשיו צף לי, מה הוחסר ממני, מה הכאיב לי, מה אני מרגישה שהיה לי, או שאני זקוקה, ופתאום אין לי, פתאום לקחו לי אותו באיזושהי אמירה ששמעתי. ממש לזהות את זה בפנים, מה הוחסר ממני, ולמה אני זקוקה עכשיו, למה הלב שלי זקוק, למה הילדה הפנימית שלי זקוקה, ואיך אני נותנת לה את זה, קודם כל לעצמי, אני מרפאה את עצמי. הריפוי שלנו הוא אחריות שלנו. נכון שההדהודים מהחוץ הם מעוררים אותנו לריפוי, אבל הריפוי בסופו של דבר, הריפוי של הלב בחיים, בעולם הזה, הוא אחריות של כל בן אדם באמת על עצמו. הזוגיות זה מגרש מדהים, הכי מדהים שיש, לא תמיד פשוט, אבל בסדר, זה העניין, הוא מציף כאב, הוא לא דווקא נועד להיות פשוט. אבל זה המגרש הכי מדהים והכי חזק כדי לתת לנו הזדמנויות, כדי לספק לנו הזדמנויות לריפוי עצמי. אז זה לזהות את הכאב, לזהות מה הוחסר ממני עכשיו, מה כואב לי, למה אני זקוקה, ולהיות שם קודם כל מול עצמי, מול הריפוי שלי, ובאמת אני ממליצה על זה בתחום. העולם הזה מלא הזדמנויות. הקשרים שלכם שעכשיו כל אחת עוברת במקום שלה את המסע שלה, כל אחד עובר את המסע שלו, זה מגרש רחב וצבעוני של הזדמנויות לריפוי עצמי, לחזרה על עצמי, לתיקון הנשמה, תיקון הנפש, ומתוך זה גם תיקון העולם. כשאנחנו מתקנים את עצמנו, זה רבי נחמן אומר, כל עם ישראל מתעלה ומתקדם מתוך הריפוי הזה.